ברוכים הבאים לפורשים בשיא, פרק מספר 115. לוי, מה שלומך? ידענו ימים טובים יותר. בטוח. אבירן אוחנה המלך, מה שלומך? שלום לכם. התלבטנו עם לעשות פרק, לא לעשות פרק, כן לעשות פרק בימים האלה, אבל רצינו לעשות פרק, וקצת לקשקש, וקצת לדבר, וקצת, אתה יודע, טיפה... אסקפיזם. כן, זו המילה שעכשיו... סוג של אסקפיזם, בדיוק. אסקפיזם, כן, שמע, אנחנו בתקופה קשה. אבל אמרנו נעשה כי אנחנו, מה שנקרא, ממשיכים את החיים איכשהו תחת המצב מנסים הזה. מנסים להמשיך את החיים. זו כנראה השגרה שהולכת להיות לנו בתקופה קרובה. ולדבר על הקצת כמה... ספורט שיש, אה, בכלל. קצת לעשות, אה, אתה יודע, גם שאנשים, אה, אנשים, אני חושב, גם, גם אני שומע ממכרים, אתה יודע, לפעמים קצת רוצים יותר מהחדשות ולהתנתק ו... קצת להשכיח את ככה ש... איזה שעה של ספורט, להשכיח. נראה לי יהיה נחמד. כן, כן, אנחנו נעשה את זה הכי נחמד שאנחנו יכולים. Uh, אחרי השיא שבועי, uh, נעשה כזה סטטוס, כדורגל ישראלי. Uh, בכלל, ספורט ישראלי. Uh, הגיע המשיח, ערן זהבי uh, חוזר לנבחרת ישראל, יש דיבורים עם מומר אצילי, הבנתי שאולי גם בברסנטחו חוזר. כולם מתאחדים. Uh, כן, בימים כאלה כולנו נאספים אחד בשביל השני, וכנראה שהדברים האלה כנראה משפיעים. ובכלל, הליגה הישראלית, מה הולך להיות, איך נמשיך, איפה, למה, עם קהל, בלי קהל, וכאלה וכאלה. זה לא רק בכדורגל, זה כל הספורט הישראלי. זה כל הספורט, ובשאר אנחנו נמשיך עם יורו ליג, מכבי תיבחרי הניצחון הנהדר, אחרי ההארכה נגד פאנה, ובכלל, יום 50 מטורף הולך להיות. כן, משחקים גדולים. עם משחקים קלאסיקו, הנדול האולימפיאקוס, מכבי בבונקו, הולך להיות סופר מעניין. נדבר גם על הפועל תל אביב, הפועל חולון, כרגיל גיל אבירן, ורסטאפן מנצח. היה מרוץ ס... מעניין. אה, מה קרה להמילטון שם, היה אקשן. שני, כן, היה, היה אקשן, אנחנו נרחיב בהמשך. אה, לביא, נעשה ליגת אלופות, כדורגל אירופי. נדבר על מה שקורה לאייקס, מקום אחד לפני האחרון בליגה ההולנדית, נראית נורא. מה שקורה לליון, מקום אחרון בליגה הצרפתית. מה קורה? אימפריות נופלות. אימפריות נופלות. יש שיר כזה. נכון. רוצה להשאיר לי? לא. <laughs> אוקיי. <laughs> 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 אה, כמובן, אה, קצת ליגיונרים, ממי ששיחק, במה מ, שעשו. ממי שנשאר בקבוצה ובמדינה שלו. כן, פלוס מינוס. עם ו... הכוכב הכי ו... גדול של השבוע האחרון, מבחינת ליגיונר, שזה... אליאל אה, המ... פרץ? לא. אה, ד... אוקיי, ד... קבע דבק... צמד. לא, דווקא ברק בכר הנאום. מטורף. אני שמעתי את זה אתמול, אתמול זה היה? אם כן, אני לא טועה. Mm -hmm. היה לי צמרמורת, ו... ואפילו כמעט דמעה ירדה. באמת, זה היה מרגש ברמות, ואני איתו בכל מילה. באמת, אין לא ש... לא ממש ממש. אה, אה, לא. ש... לי מושג מה קורה שם, אולי אבירן יגיד לנו, יש לך מושג מה קורה בפינת ההימורים? כן. מאוד צמוד. צמוד, אתה ולוי. אני ולוי? כן. בסדר, אז אני ולוי. אתה כמובן מזדנב מאחורה, אבל אתה קרוב. כרגיל, אבל עדיין שומר על מרחק נגיעה. יפה, מרחק נגיעה. רואה אתכם עדיין. במרחק נגיעה, גם זה ישיר כזה. אתה רוצה שאני אשיר? אני <laughs> יכול. כל שנה תלף, אני יכול לשיר משהו? תלף עיוור. אתה רוצה להשאיר לנו את זה אתה? אני אוותר. אנחנו נתחיל עם שיא שבועי. אני אתחיל. בבקשה, בכבוד. ימים של מלחמה, כמו שאומרים, השביעי באוקטובר, היום הכי נורא אולי שידעה מדינת ישראל. אתמול יצא לי לקרוא באחד מאתרי ספורט על הרבה ספורטאים שהלכו במלחמה הנוראית הזאת שעד עכשיו מתקיימת. שתטבחו ושחגגו במסיבה אה, שחקנים, שחקנים מכדור מים וכדור רע ואתלטיקה, ואולי הכי גדול שאנחנו מכירים כולנו זה ליאור אסולין אתם מכירים אותו מנפתם okay. לביא אבירן אחלה חלוץ אהבנו אותו זה היה שחקן ששיחק ו ו ו ועשה שנים גדולות ושנים או יפות. הוא מסוג השחקנים שבאת לשלם כרטיס לראות אותו משחק גם שהוא מתעצבן וגם שחקן, שהוא מחמיץ, אחלה שחקן כיפי אה... היה קשה תשמע. האנדם הלך ליהנות, בזעני, אם אני לא טועה, זה, הוא הלך לחגוג את יום הולדת 41 שלו. נכון, נכון, כן. uh, הוא לא הגיע לחגוג את יום הולדת, לדעתי. כן, ולקראת הזריחה, כמו שאומרים, uh, בסביבות שעה 6 6 וחצי, התחיל כל הבלאגן, ואז הוא... לקראת הוא... הזריחה הגיע החושך. הגיע החושך הגדול על כולם, אבל אסון uh, גדול, באמת, אני... אנחנו נגיד עוד כמה מילים על העניין הזה, אבל ננסה קצת להישאר בלי, בשביל לעשות קצת ספורט, אבל uh, עצוב מאוד, עצוב באמת מה. עצוב מאוד. Uh, שיא שבועי אבירן אוחנה. Uh, שמע גם ברוח הדברים אני אמנם זה קצת ישן כבר אבל uh, סתם לשתף בחוויה שלי כשהייתי יחד עם ה... אם a... לא הייתי שואל בכל מקרה. כן עם uh, נבחרת ישראל בכתואי רגליים וכדורגל והיינו בטורניר שדיברנו עליו בפרק האחרון שלנו פה עם uh, צרפתי ואורי. נכון. Uh, ובאמת זה היה תפס אותנו כשהיינו שם. ונחשפנו לזה ב... ביום כן, שבת בבוקר. כן, התאמסנו הרבה ודיברנו הרבה תוך כדי... כן, ואתה מקבל את ההודעות ואתה לא באמת מבין, אתה אומר, אתה לא יודע אם זה אמיתי או שאתה עדיין שם ישן בחדר בבלגיה ואתה בחלום. בסיוט ואוטוטו ו... יש לך משחקים ומאוד חשובים ואתה לא יודע מה לעשות ואתה וגם אתה רואה את כל הזוועות האלה ואת כל הסרטונים ובאמת הייתה התלבטות אני חושבת הייתה התלבטות באמת האם להמשיך לשחק או להקדים את החזרה שלנו לארץ לשתף אותנו לשחק אבל טיפה, איך <laughs> ה... איך השחקנים כאילו הצליחו <laughs> לעשות את הטיפה שמה, היה... ולעלות ו... היה מאוד קשה אני חושב אני יכול להגיד בשם עצמי וגם בשם ה... אתה יודע החבר'ה, עלינו ומה שנקרא שמנו את זה בצד לזמן המשחק. אבל זה משפיע, אתה לא יכול שלא, זה משפיע, זה יושב לך בראש, יש לך את ההמנון, אתה יודע, לפני כל משחק, ואתה מתרגש, וזה נוגע בך כשאתה יודע מה קורה בארץ. היו לנו שני משחקים ביום שבת, זה היה מאוד קשה, אני רוצה להגיד, אבל... אני ראיתי שכל הנבחרות ביחד איתכם עמדו. זה היה ביום ראשון, לפני המשחק האחרון שהיה בטורניר, באמת עשו דקה דומייה, גם לזכר הקורבנות של המלחמה הנוראית אצלנו, וגם... הזדהות גם עם, עם האוקראינים ששיחקו איתנו והמלחמה שעדיין קורת שם וכולם עלו וכיבדו ואני חייב להגיד גם על המארחים שם בבלגיה ובכלל שאר הנבחרות גילו עשו לנו מה שנקרא מחוות והתעניינו ושאלו והיה להם קשה זאת אומרת הם הזדהו איתנו מאוד והבינו שגם רוצה להגיד איך אפשר שלא אבל בהמשך תבין שגם אפשר שלא כן אמרו באמת אמרו. איך אפשר להתרכז בכדורגל כשזה מה שקורה במיוחד אוקראינים אגב שגם הם חווים את המלחמה אצלם כל כך הרבה זמן אז הם מאוד הזדהו איתנו והבינו את זה. בסוף החלטנו לשחק עשינו את המקסימום שלנו אבל באמת היה קשה להתנתק גם אנשים אצלנו בנבחרת בצורה כזו או אחרת בסופו של דבר אני חושב שכל ספר אולי למי שלא יודע מה, כל המדינה שלנו אגב שבסוף אתה איכשהו קשור למישהו שהיה שקרה לו משהו. כן, גם זה אצלנו להגע, זה, זה נגע כמעט בכל בן אדם זה נגע וקשה להתנתק אבל עשינו את המקסימום זה היה קשה כי היה אמור להיות לנו עוד יום חופשי אחרי הטורניר. לא יצא לפועל. איזה לפוע, חופשי אני, ואיזה אני זוכר אגב זה מצחיק שדיברנו ואמרנו אולי את היום החופשי נעשה באמסטרדם אתה יודע מרחק מבלגיה בוא נעשה אותו באמסטרדם. <אז> ובסוף הגענו לאמסטרדם בנסיבות אחרות שהקדימו לנו את הטיסה כי לא היו טיסות מבלגיה של חברות ישראליות אז היה צריך להגיע לאמסטרדם. בקיצור היה חוויה התחילה טוב הסתיימה לא משהו אנחנו סיימנו מקום שלישי. לא... ללא <coughs> הפסד. ללא <coughs> הפסד היינו צריכים לעלות אני לא אחזיר ואני אגיד את זה פספסנו שם דקה 90 קצת הזכיר לי את נבחרת ישראל ה... הרגילה שתמיד סופגת בדקה 90. פעמיים קיבלתם. ב... פעמיים קיבלנו גם מגיאורגיה גם מיוון מה שנקרא בידיים שלנו אבל פעם הבאה אנחנו נבוא ונשפר ו... בעזרת השם. וזהו, סך הכל באמת חוויה מאוד מוזרה, אפשר לקרוא לזה ככה, שאתה רחוק ושומע מה קורה. <אז> שנדע ימים, כן. כן. ימים יותר טובים. לביא, מה איתך? אני רוצה לדבר, קודם כל אני רוצה להגיד שהרבה שחקנים זרים וגם ישראלים ברחו מפה, אבל יש הרבה שחקנים שעזבו את הארץ, שעדיין תומכים. עושה רוטריגס שעושה מאוד, הרבה הסברה בספרד, וזה מחמם את הלב באמת לראות את השחקנים שהיו פה. ובאמת מנסים לתרום למען ישראל מרחוק ויש לנו כמובן את השחקנים הישראלים שתורמים פה והולכים להעלות את המורל אם זה איתי שכטר אם זה רותם חתואל אם זה כל החברה האלה. המון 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 וכמובן כל הקבוצות הגדולות ביתר ירושלים הפועל תל אביב מכבי חיפה באמת כולם עושים מעל ומעבר והאזרחים פה מתנהגים בצורה מופתית נכון ומעל כולם נוצץ מנשה זלקה שדיברנו עליו בהתחלה. ש... הקריירה שלו לא חשובה לו באותה רמה כמו שהמדינה חשובה לו וישר פשוט חזר והתייצב. אני אגע בדבר השני זה העולם, הקבוצות בעולם. חוץ מאפשר לספור אולי חמש, 6 קבוצות באירופה שבאמת גינו את הדבר הזה, את הטבח הנורא שעבר עם ישראל בשבעה באוקטובר. יש לנו מועדון אחד מאנגליה קוראים לו קריסטל פאלאס לדעתי מהיום יש לו איזה מההודעה שלו יש לו 7 מיליון אוהדים חדשים חושב שגם, uh, גם אברטון גם, גם צ'לסי. צ'לסי הוציאה הודעה אבל עד שקראתי אותה זה כאילו מגנים את הטבח אבל גם עצובים על הפלסטינים שאני קצת מאכזב אותי כי עזוב אותי לא מעניין אותי מה קורה בעזה. לא מעניין אותי מה קורה זה לא עובד ככה שאתה אם אתה לא ישראלי זה לא עובד ככה אבל קריסטל פלאס דיברו רק ישראל טוטנאם ציינו את זה למען שלושה אוהדים ישראלים גם אברטון. אברטון סליחה לא טוטנאם טוטנאם הקהל שם כן כן נכנסו עם דגלים. הגרמנים כמובן אם זה דורטמונד שעשו דקה דומיה עם הקרא אה, מיינד שלא רק גינו גם פיטרו שחקן. אה, שזה בי... יפה מאוד אנחנו דיברנו על זה לפני כן אבירן אה, זה כאילו יושב בר. יושב חלק בגרון כל העניין הזה כאילו הגרמנים מגנים, והם עושים את זה בצורה באמת נפלאה מדהים אולי הכי אולי הכי טובה באירופה אנחנו יודעים גם אנחנו יודעים גם מה המקור וזה בסדר אנחנו לא עכשיו ניכנס למה שהיה פעם וכולם יודעים אבל כן אין ספק שהם הם איתנו כי יודעים מה שנקרא הם היו שותפים למה שהיה לפני 70 ו... מעל 80 שנה. שנה משהו כזה לא ספציפית האנשים האלה אבל נכון, uh, זה גם אבל... לא זה גם לא הדור של ההורים שלהם שכבר נמצא אבל אני, אני רוצה להגיד דווקא בהקשר של באמת שאפו לכל הקבוצות האלה ש, שעמדו לצ, לצד ישראל אני לא רוצה לציין את הקבוצות שלא עמדו לצד ישראל אבל אני אגיד את זה שזה ליברפול וריאל מדריד וברצלונה שכל הטיולי בר מצווה זה אצלכם פחות משהו. אבל יותר מאכזב אותי זה הקבוצות שבמירכאות הן היהודיות. ברצלונה אני יכול להבין כי הבעלים שלה זה קטר? לא, הספונסר. הספונסר קטאר. ריאל מדריד מה הבעיה? מה הבעיה? למה? למה? זה לא בעיה. תשמע בוא, אני מדבר על זה עכשיו או באייטם הבא, אבל בגדול בסופו של דבר כמו שברק בכר אמר, הכסף מנצח. הכסף מניע את העולם. וברגע שאתה אין מה לעשות חצי מה... לא יודע חצי אבל רוב העולם מתחלק בין נוצרים למוסלמים. היהודים הם חלק מאוד קטן מכלל העולם הזה נכון, ברגע נכון. שאתה תגנה את מה שקורה בצד הערבי אתה תאבד הרבה יותר מאשר אם אתה לא תגנה את מה שקרה בצד היהודי נכון אבל הסיבה אבל, אבל עדיין קבוצות בגרמניה הכל היו. הכל מתחיל ונגמר בפוליטיקה. אבל אני, אני רוצה דווקא לגעת בקבוצות היהודיות המכונות יהודיות אם זה אייקס ביירן מינכן טוטנאם ואני אלך איתך גם למנצ'סטר נטד שהבעלים שלהם יש להם. אה, אקלטיקו מדריד גם, הבעלים שלה גם, ויהיה לו ספונסטר, לא אחד הבעלים, אחד הבעלים הוא ישראלי, נכון, עופר, משפחת עופר, נכון, שאייקס לא הוציאה שום הודעה, ביירן מינכן, דניאל פרץ משחק שם ושחקן שם מזרעוי. נראה לי שקצת לקחו את ההחלטה הלא נכונה. נראה לי שביירן כן הוציאה הודעה, אבל השאר אני מסכים איתך. וזה מאכזב מאוד, כי דניאל לוי הוא הבעלים של טוטנעם, וחוץ מלדרוש הרבה כסף על ארי קיין, כן, יכולת גם להגיד איזו הודעה יפה, שאתה תומך בעם שלך, אבל מה מתחת לגשר זה מה יש? אם בסוף אתה רואה שוופה לא אפילו לא עושה משהו כזה, ועשתה, הזכירה את זה רק בגלל... נראה, רק, רק בגלל ששני השוודים נרצחו במשחק לפני בלגיה. אז הם אומרים לך הכל אין מה לעשות להביא אתה לא כסף, מעניין אף אחד כסף וכסף נכון ליג כולה זה כסף מהמדינות ליג לגמרי שהיא הכי מושחתת והכי נכון. בנוי על כסף מהערבים, עובדה שמונדיאל היה בקטר ויהיה כנראה עוד עשר שנים בסעודיה אין כן. מה לעשות זה מה יש כסף כסף, כסף ערבים מניע את העולם נכון טוב אנחנו רוצים לעבור לאייטם הראשון שלנו זה. סטטוס אה, הספורט הישראלי אה, טוב ליגת העל לא משוחקת כבר 7 אה, באוקטובר. אה, אנחנו רוצים לדבר על מכבי תל אביב מכבי חיפה בכלל הליגה הישראלית מה הולך להיות אז ככה. מכבי תל אביב מכבי חיפה הבנתי שאמורות למצוא לעצמם אה, מגרש חלופי בחול נכון הליגה הישראלית אולי תחל בחודש הבא וגם אז מתלבטים אם זה יהיה בלי קהל. אה, איך אתה רואה את הדברים אבירן. אין ספק שכרגע הספורט נדחק הציד אבל אם אנחנו מסתכלים לטווח יותר רחוק כמו שאתה אומר חודש הבא. תראה אנחנו לא יודעים מה יהיה אבל אני כן חושב שצריכים לחזור בקונסטלציה כזו או אחרת בין אם זה עם קהל או בלי כמו קהל. כמו שהיה בקורונה כדורגל בלי קהל הוא לא שווה כלום אנחנו יודעים את זה לא מחדשים שום דבר כן אבל אבל גם בקורונה שהיה בהתחלה בלי קהל זה עדיין נתן לך טיפה את ה... <סקפיזם> בריחה <סקפיזם> הזאת <סקפיזם> בדיוק אתה חייב בריחה עדיף שיהיה כדורגל בלי קהל עם כל הכבוד לפרייבר ליג ולבונדס ליגה ולליגה ולסריה אהב ונמשיך ונמשיך זה לא הכדורגל שאנחנו הכי אוהבים בעולם. ואתה חייב את זה גם אם זה יהיה בלי קהל מחזור שניים שלוש. בגלל זה אני אומר אני לא חושב לא בטוח שיהיה קהל אבל הכדורגל צריך לחזור כי אנחנו מבינים שזה הולכת להיות כנראה שגרה לתקופה הקרובה כל המצב הזה זה לא משהו שיפתר ביום. ואנחנו כמו שאומרים לנו כל הזמן. להתנהל בשגרה ומערכות החינוך חוזרות וכן הלאה אז גם כדורגל הוא חלק מזה זה תרבות זה גם אתה יודע חבר'ה צעירים ילדים וכאלה שיהיה להם את המסגרת הזאת הם כל היום בבית כל היום חדשות כל היום בחרדות הם צריכים את הבריחה הזאת וזה כן חשוב לעשות את זה שוב במסגרת גם ש... גם של... גם אנחנו שאוהבים מאוד לראות כדורגל ואני רואה ליגה ספרדית ואיטלקית ואנגלית זה לא תודה. כן, זה לא, אבל, זה לא, אבל, זה לא אבל, קרוב אבל, אבל אתה, אתה רואה את זה וביד וב, הטלפון לראות את התרעות ולראות את הדברים אתה לא באמת אתה לא עכשיו יושב ו, ונהנה 90 ברגע דקות ברגע שלפחות יחזירו את הכדורגל הישראלי יהיה לך טיפת הבריחה הזאת קצת נכון, גם כן. עם כל הדברים שאתה אומר זה עדיין זה עדיין טיפה בים אבל זה טיפה די גדולה לא, ברור שצריך איכשהו לחזור גם גם הטלוויזיה לצורך העניין כבר מבינה ש... אי אפשר לשדר חדשות 24/7 זה קורה. וזה חורך. מה שקורה עדיין? לא, כבר, כבר התחילו למנן את המינונים, לא, מדבר, לא רק חדשות, יש קצת ברייקים באמצע היום, אה, בערב קצת אה, בריחה, תוכניות וכולי שהם אה, לא, לא אקטואליה, תנוגעות קצת באקטואליה כמובן כי אין מה לעשות, אבל הם אה, לא אקטואליה. אה, כדורגל ישראלי לדעתי... אני לא רואה מישהו שמוכן לקחת את האחריות הזאת שסמי עופר ובלומפילד 30 אלף איש כשפתאום יגיע טיל לכן אמרנו נכון, שזה נכון. יתחיל לפחות מחזור שניים שלושה בלי קהל שנראה מה קורה נכון, ואני חושב אבל... שגם צריך לראות איך לעשות את זה אפילו יותר קרוב מהיד שאמרו כי בוא נגיד ככה בסופו של דבר אם אתה לא מחשיב, מחשיב את הקהל כמו, ש... כמו שאני או אתה או לביא. הולכים לעבודה זה העבודה השחקנים זה עבודה שהם גם באמת, הולכים לעבודה באמת, בגלל זה לא רציתי כאן, להגיד הם יכולים yeah, כבר yeah, לחזור לשחק. אם בלי קהל אפשר כבר להתחיל שבוע הבא? כשאני הולך בוא, לעבודה בוא, יש מאות אנשים בבניין בוא, ופה בוא, אם אתה בוא. עושה את זה בלי קהל יש לך פחות מ-100 איש בטוטל שנמצאים ואם צריך יש את המרחב המוגן. בת, אתה יודע שוב גם אזורית יכול להיות שאולי אזורים מסוימים לא ברור אבל עקרונית. אין שום סיבה לדעתי שיחזרו כבר בשבוע אפשר, הבא. אפשר להחזיר גם את uh, חדרה מול מכבי פתח תקווה עם קהל. סתם, חייב להם. כן. <laughs> <laughs> <חייב, laughs> אפשר להגיד את זה קצת, <laughs> קצת הומור שחור עלינו. לא, זה חכו טיפה אבל, לבינה של זרקה. אבל כן, אבל יחזרו בלי, בלי זרים, אנחנו צריכים לזכור לדעתי אין פה שום שחקן זר שנשאר במדינה. לא לא יש, הפוסה, יש, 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 יש. מי נשאר? פרד uh, פריידי פה. פרד פריידי. הוא פה. ביום שישי הוא פה. <laughs> לא לא הוא נמצא פה עדיין נו אה, יש יש עוד כמה זרים ממכבי חיפה אני יודע שאף אחד לא פה ומהפועל תל אביב וממכבי תל אביב אני יודע שאף אחד לא פה אולי סבורית נשאר פה בארץ נשאר אני חושב אה, אבל סבורית הוא כבר מבחינתי קרוב לתקן ישראלי אז זה לא משנה אמת אני מסכים אבל את חרוב אפילו, הזרים, אפילו אה, עלי מוחמד לא אני פה. חושב שאם באמת יחליטו בסוג של מתכונת מסוימת שחוזרים בעוד שבועיים וואטאבר לא משנה משהו כזה אני חושב שהזרים גם יחזרו. אני מקווה שהם יחזרו. תשמע, בסוף שתי קבוצות חייבות לחזור לשחק וזה מכבי חיפה ומכבי תל אביב. חייבות איזושהי מסגרת, אה, כי יש להם, אה, אומנם דחו אה, את המשחק של מול זוריה ומכבי תל אביב ומול ויאריאל למכבי נכון. חיפה. בכל מקרה זה משחקי חוץ, אז אה, יכלו לסדר את זה בצורה אחרת. כן, אה, אבל בגלל שלא מתאמנים ובגלל כל כן, הבלאגן כן, אז רצו אני... לדחות איזה טיפה, נכון. אבל אחרי זה יהיו חייבות נכון, לשחק. נכון, לשחק. אני, יש אם יהיה להיג... ליגה יהיה הרבה יותר כן, קל. כן, כן, יש פה וגם עניינים של פיפא ש... לקיים את הליגה הזאת במדינה אחרת זה לא בא בחשבון לא לא. זה... זה לא יקרה אין מצב איפה יקיימו אותה בקפריסין זה לא יקרה זה לא אפשרי זה לא אפשרי זה לא אפשרי להעביר את כולם עכשיו לעשות טיסות ולחזור כל פעם לארץ יום שלם יום שלם בג'י אס כן ממש. כולם שם המשחק ב 10 בבוקר ב 12 ב2 ב4 ב6 ב8. הצגה כפולה מחזור שלם. וואנה זה יכול להיות אולי הדבר היחידי שיהיה טוב מזה זה אם ששם יוכל לבוא קהל. לפחות הוא יוכל לקבל אולי אין, כל, אין כל הבליגזים אולי בקפריסין. אז אם כבר הזכרת, יש טיסות, יש טיסות, יש, יש, yes, יש, yes. yes. טיסות חזרו Ingvarr די רגיל לדעתי. אם כבר הזכרת, לא כל החברות <קפל> <קפל> הגדולות בעולם <קפל> חזרו. נכון, אבל <קפל> הרוב יש, וחברות הישראליות, ריינר יעשו פה קו. זה 50 דקות טיסה. פלוס מינוס, אם כבר הזכרת את המילה טוב, המשפט האחרון שאמרת, אז בוא נדבר על משהו. שהוא די טוב לפחות איזה נקודת אור שייצא. בכל העניין הזה רז אבי חוזר לנבחרת ישראל שזה דבר משמח לשני הצדדים מאוד חלוץ הכי טוב בליגה הישראלית שחקן מלך שערים של נבחרת ישראל למלך שערים הכדורגל הישראלי מלך שערים הכדורגל הישראלי עוד ועוד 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 הרבה שיאים חשוב מאוד במיוחד בתקופה הזאת שמנור סולומון בחוץ ועבדה בחוץ. ואין לנו שחקנים חזיזה אני לא יודע מה קורה איתו ויש עכשיו דיבורים גם אולי על לא עומר אצילי בעיניי אני חושב ששני השחקנים האלה גם עם כל השחקנים שאמרתי הם אמורים להיות בהרכב ביחד עם מנור סולומון כי הם השחקנים הישראלים הכי איכותיים והכי טובים שיש לנו. בגדול <שיש מה שיש לנו יש גם לנו דיבורים בנפק. על ביברס סנטחו שפרש ואולי יחזיר אותו בפרישה יש כל מיני דיבורים אבל זה שערן זהבי חוזר. והמיני סולחה ביחד עם יוסי בנון בעקבות המצב תקרא לזה איך שאתה רוצה זה לפחות איך אמרת אביר אני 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 חושב שכמו רוב אוהדי הכדורגל או כולם בעצם ואני לא אשאל אותך את השאלה למה דבר כזה צריך לקרות בשביל שזה יקרה זה קרה זה זה מה שקרה וזה המצב זה בוא נגיד אנחנו מבינים מה מה הוביל לזה לצערנו בנסיבות כאלה אבל זה שזה קרה זה כבר טוב ששני ה... גם בניון וגם זהבי התאחדו פה לטובת המצב ואני חושב בסוף זה הבשורה הכי גדולה לנבחרת כי מה לעשות שהשחקן הכי טוב פה בישראל אנחנו. צעקנו ואמרנו בוא נגשר על הפערים ושיגיע לנבחרת והנה זה קורה יש לנו הצעקה של חזרה <coughs> לא שלי של כולם אתה יודע אמרנו את זה כל כך הרבה זמן ועכשיו יש לנו אני רואה את זה אני אומר לעצמי או oh, עכשיו יש לנו סיכוי באמת להיות ביורו ואני לא סתם אומר את זה בגלל שאני אף אחד לא יכול לחשוב שאני אוהד של ערן זהבי אבל, אבל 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 אני באמת אבל, חושב אבל, ש... אבל מצד שני ש... הוא החתיכה שחסרה אבל מצד שני. כן. שאר המשחקים שתשחק כנראה תשחק אותם בחוץ. הכל, את כל המשחקים אתה תשחק בחוץ. מה שיהיה את הרבה כל יותר המשחקים, קשה. בחוץ. אם יש לך את, את ערן זהבי איתך ויש לך את סמי עופר 30 אלף או טדי או בלומפילד 30 אלף, אחלה זה מדהים, אבל ברגע שאתה משחק בחוץ אתה מאבד את היתרון לא בדיוק. אתה יודע מה אז אני אגיד לך את זה ככה אם אתה בא עכשיו מניח לי לשולחן אומר לי בלי זהבי 30 אלף וסמי עופר או עם זהבי במגרש בחוץ אני לוקח את זהבי מגרש בחוץ כי אני חושב שזהבי הוא פקטור יותר גדול מזה שצ אבל אם תוסיף לי גם את עומר אצילי אז אני איתך במיליון. לא בסדר זה זה כאילו כבר עניין אחר כי אצילי זה מול הקהל פה זה היה בין שני אנשים. אם הם סוגרים את זה בקפריסין או יוון אין סיבה שלא יגיע קהל אומר לך את האמת. בסדר 5,000 אולי מה זה משנה גם יגיע אלף אלף אוהדים שיעשו רעש וישחקו ביציאון קטן. אהבתי על עצמי שאמרתי 5,000. מבחינתי שחקו ביציאון של פאפוס 2,500 אוהדים יגיעו 2,500 ישראלים זה מצוין. זה יהיה איזה קטן, לדעתי לא יבואו 2500, פשוט יהיו שם כמה כמה כבר כמה ישראלים גרים בקפריסים כמה כבר הביתיות הזאת שחק לך פה תפקיד מה אתה ניצחת פה נבחרות גדולות עם הקהל עזוב זה לא באמת קורה בפוד ניצחת את אוסטריה יופי מה כל השאר ניצחת פה נבחרות אחרות בוסניה זה לא באמת פקטור אני חושב שבאמת זהבי אמרנו את זה אני לא חושב שקהל זה כל כך פקטור במשחקי נבחרת. לדעתי אני חושב שכן אבל אני לא רואה את זה ככה זה אבי יותר משמעותי מהקהל לא, בסדר אז אמרתי שאני איתך אבל אני רק קודם שזה כן פקטור יש פה את השחקן הכי טוב בליגה בין אחד שיודע לכבוש שערים ואנחנו צריכים את זה כי כל המסביב שלנו לא רע. כל מה שקשור עד הרחבה מצוין. כמעט בחלק הקדמי אני עכשיו, מתכוון עכשיו אם יוסיפו את עומר אצילי זה הפעה חתיכה חסרה בצד ימין שתהיה חסרה לך עכשיו אין לך את שמאל כי מנור לא נמצא אבל לדעתי או שאוסקר יזוז קצת יותר לשמאל וישחק עם שלושה הוא באמצע. הוא יכול לשחק מאחורי החלוץ ובצד לא, לא, אני... יכול להיות שגיא uh, עם הקשרים אתה יכול אתה לעשות, אפשר לעשות, אפשר לעשות אפשר איזה מישהו שאתה רוצה. אפשר לעשות כמה אנחנו דברים. אנחנו כולנו ידענו מסקנה אחת של אין לנו חלוץ. נכון. כולם אומרים את זה נכון. בריש גלי עכשיו יש לנו את החלוץ עכשיו אין תירוצים. יש פה את כל השחקנים שאנחנו רצינו אנחנו בעמדה גם ככה די טובה בשביל להגיע ליורו. כי היריבות שלנו ירו לעצמם ברגל אחת אחרי השנייה. גם שווייץ, נכון. רומניה אנחנו גם נהנים מהעניין הזה שנבחרות מפסידות נקודות לבלארוז בזמן שאתה ניצחת אותה פעמיים. נכון. יש לך עכשיו פה עשרה ימים בגלל זה גם חשוב אגב הכושר של השחקנים אין להם מסגרת נכון זה חשוב כי יש פה ארבעה משחקים בעשרה ימים. נכון. יש לך. תתחיל את כל הנבחרות. אין לך כמעט. רומניה קוסובו ש אין לך כמעט ריגיונרים משמעותיים בהשגה כי, כי, הם, כי הם פצועים. זה דסה גלוך, פצוע, נור אה, סולומון פצוע. פצוע. ומה נשאר? שגיב יחזקאל? שהוא משחק באנטריאספורט? דסה וגלוך. שלא צריכים במשחק אחרון בגלל מה שעשו שם עם הטקס כן. הזה. יש לך גם, אתה יכול להכניס גם את עדן קרצב שאולי יזמינו? לא, לא, הוא לא שחקן לפתוח בהרכב, זה בטוח. שחקן שכנראה יוזמן אם הוא יהיה בכושר כי הוא לא היה... אני מעדיף שמנשה זלקה יוזמן ויהיה על הספסל יחד אני איתך. בסוף לא כולם משחקים מקום אחד בשביל בן אדם כזה שהוא פטריוט כזה ומה שהוא נותן בשביל המדינה מה שהוא מייצג בכלל עבור המדינה. אני הייתי נותן לו מקום של כבוד ככה בנבחרת מגיע אני ארחיק ואומר שבמשחק הבא של ישראל הייתי פותח איתו גם גם אם הוא יישק מחצית הייתי פותח איתו. מה אנחנו רוצים לדבר. ככה אצלנו תראה בגדול קשה. אני, כן קשה זה קשה ביה. כי לא קורה יותר מדי ובאמת הכל סוג של באוויר כמו שאתה אומר משחקים בחוץ עם קהל בלי קהל בשורה התחתונה אני חושב שהספורט צריך לחזור לאט לאט תחת השגרה ותחת התנאים הנוכחיים. כי זה גם חשוב בשביל אותם אנשים שזו העבודה שלהם, זו המסגרת שלהם. רוב, רוב כמו הקבוצות חזרו להתאמן כבר, לעבודה. דרך אגב, גם הקבוצות, גם אשדוד וגם באר שבע כבר חזרו נכון, להתאמן. נכון, וגם יקיימו משחקי אימון ביניהם. נכון, להם. נכון, אז, נכון. מי נכון. שלא חזרו להתאמן לדעתי, אם אני זוכר נכון, אבל שוב, כמו שאמרת, בלי זרים כמעט. וריינה, כן. בלי זרים כמעט. נכון. בלי זרים, אבל עדיין צריכים את הכושר של הישראלים גם בשביל הנבחרת. לנבחרת לא רל במקרה הזה הקמפיין ש... של מכבי חיפה מת בכל מקרה של מכבי עדיין פתוח אני... פתוח לגמרי לא פתוח כן אבל אני לא חושב שאם אין לך את הזרים ואתה לא יודע איפה תארח ומה הכושר שתגיע, כל אני חושב שזה כרגע מת קודם מבחינתי. כל זה לא קודם, קודם כל, כל, כל זה לא מדויק. אם מכבי תל אביב משחקים את המשחקים שלה בחו"ל, הזרים יבואו למשחקים האלה. גם אם לא יהיו ב... אבל לא בכושר. הם מכירים אחד את השני, הם מתאמנים. בסדר, אבל אתה צריך כושר משחק. לא משנה, אבל אין לך תחליף למילסון, אין לך תחליף לשחקנים מסוימים כאלה ואחרים במכבי. זה ברור, בליגה שלנו אתה יכול להסתדר עם מה שיש. אז אמרתי, אם אפשר להסתדר עם מה שיש במשחקי חוץ, לפחות הם יהיו. ואתה יוצא לסוג של מחנה אימון לפני כן מן נכון, אתה מגיע יומיים לפני כן מת וגם במשחקי בית שיהיו בחוץ. נכון, בסוף אתה משחק בחוץ בכל מקרה. וברגע ש... אני אקרא לזה יירגע טיפה עוד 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 טיפה יירגע, אני חושב שזה הפרנסה שלהם ורוב השחקנים הזרים יחזרו לפה. אני חושב יכול... לארץ כולם יחזרו אני לא רואה סיבה שם אתה יודע מי שלא יחזור או כבר... יש סיבה מה לא. זה אתה לא רואה לא. סיבה אם, של אם... משפחות, של לא, אם תיגמר המלחמה או תיעצר או הפסקת אש או ווטאבר הם חייבים לחזור לפה כי אם לא הם כבר היו צריכים כבר יכלו להגיד למיץ כבר... ל... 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 ליאנקל'ה לא, לאלונה בואו. ל... לא יודע מי אנחנו לא חוזרים יותר יש פה מלחמה לא בשבילנו הדבר הזה לא יודע אולי עוד עשר שנים אני אחזור בסדר אם, אם אני הייתי שחקן עכשיו מחול וחתמתי בארץ ויש מלחמה. האמת למה שאני אחזור לפה. באמת כי אין לי שורשים פה אני באתי ל... אני זה עבודה. אז במקום לעבוד בישראל אני אלך לעבוד במקום אחר. אני תשמע, זו האמת מה לא I... רוצה לקבל I... את מה שאתה אומר אבל יש בזה המון אבל זהו I... האמת יש זה מה שאתה אומר אבל זה משל... המון מה יש הסיבה. בזה המון. אגב בכדורגל בינתיים אתה לא רואה את זה אבל בכדורסל <coughs> למשל שתכף נדבר על כדורסל אתה רואה השחקנים כבר חתמו בקבוצות אחרות כי עוד לא התחילה העונה. כן אבל בקבוצות כמו אה, מכבי תל אביב. לא לא נדבר על הקבוצות היותר קטנות, כן. הפועל ירושלים אני... הפועל טבעי, כל הזרים נשארו. גם הזרים של מכבי תל אביב מכבי חיפה בכדורגל הם לא ימהרו לעזוב. ברור שלא. יש לא. פה כסף גדול יש פה אירופה אבל אני אומר הקבוצות הקטנות למשל. שאתה אומר טוב אני אשחק בלא יודע בריינה או בנתניה או שאני אשחק באיזה קבוצה בקפריסין או ביוון זה היינו אח. או בולגריה כן כן. אז כן, השחקני כן. כדורסל למשל לא מעט מהם כבר חתמו בקבוצות אחרות נכון. כי הם מבינים שלא הולך לקרות פה משהו. הליגה עוד לא התחילה אמנם התחילה לא רס ממשחק אחד ואז הגיעה המלחמה אבל האופציה שלהם להשתחרר היא הרבה יותר קלה כי זה כסף יחסית קטן. אז זה, זה יותר אופציונלי, מהקבוצות הגדולות לא יעזבו, לא הפועל תל אביב, לא הפועל כדורסל, אני מדבר, לא הפועל תל אביב ולא ירושלים, לא, ולא, זה זה לא, זה ברור, לא יעזבו. לא, גם לדעתי, מכבי תל אביב כדורסל חתמה ב, ב, עם בלגרד, לשחק בבלגרד. <אז <אז נכון. תכף <תרח> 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 נגיע <תרח> לזה, עוד רגע נגיע ליורו אז אם כבר נגעת בזה וכל כך רוצה שנעבור ליורו ליג, <תרח> נביא. <תרח> <תרח> אני יודע אני רואה את החוק שלך. אתה רוצה ללכת לישון מה קרה מה אתה דיבר? לא הכנצתי היום. אז אתה רוצה לכדרר איתי קצת אבירן? כן מה, תן לנו יורו ליב. על מכבי תל אביב משחק כפול שני משחקים בחוץ. נדבר ספורט. הראשון הפסידו בוולנסיה נגד קבוצה באמת אחלה קבוצה וולנסיה אבל זה משחק שאפשר לנצח אותה, מכבי תל אביב היו שמה ואז פתאום משחק מזעזע של אורנזו פראון. ג'ונדי לא תרם כמעט כלום ואז ראינו אותו במשחק השני איזה פנטסטי הוא היה שג'ונדי טוב מכבי תל אביב נראית הרבה יותר טוב שוב לורנסו גם במשחק השני לא היה כל כך טוב אבל היו הרבה שחקנים טובים מסביב. קצת על הזרים של מכבי תל אביב דיברנו בתחילת השנה על ווב קליבלנד וחסיאל ריוויאל חסיאל חסיאל. <אז> דיברנו על זה ואמרנו שהזרים... קומסי קומסה, קליבלנד עוד אולי אה, ייתן משהו כי הוא שחקן הגנה טוב אבל השאר... יש קצת... לו לא מקום להתפתח את דעתי כי אנחנו ראינו אותו גם בישראל הוא גם יודע להיות סקורר אבל אנחנו יודעים שסקורר בקבוצה אחרת בישראל מגיע למכבי הוא הופך להיות עוד שחקן נכון הוא לא יכול לזרוק 15 זריקות במשחק, שלא. כמו בהפועל אילת לצורך העניין. והוא עוד לא בלבל של בולדווין או לורנזו שכן יכולים לזרוק וכרגע, 15 עשר זריקות. וכרגע מכבי בלי, בלי בולדווין וזה נורא קשה למכבי במיוחד של לורנזו לא מספיק טוב. כן לורנזו לא מספיק טוב הרבה פעמים הוא עושה שטויות. המון. אבל נגעת בזרים באמת אנחנו אמרנו את זה מכבי אני לא מרגיש שהיא התחזקה אני הביאו מה שנקרא גרב בגרב ושתי הגרביים גם זו שהייתה וגם זאת שבה קרועות מה כן טוב ממה שמכבי עשתה. השאירה את לורנזו ואת uh, בולדורין שזה נהדר זה שהשאירה אותם זה נהדר וזה את אמיר בלאט זה גם מצוין כי זה ישראלי מצוין וגם היה לו משחק טוב בפאנה במשחק נכון, האחורון גם הוא יכול להיות לפעמים שכונה עם הזריקות המוגזמות ממש, כאילו הוא רג'י מילר זורק שלושות זורק וגם הכל אתה יודע כזה כמו שאתה תמיד היו צוחקים פעם שהיינו רואים כדורסל נשים שהסכנות זורקות את זה לשמיים ואז זה יורד כן יש לנו במדינה גבוהה זאת. מאוד ואז זה יורד. ובדרך כלל גם... אבל זה לא יורד לתוך הסל נכון <laughs> לרשת. אבל מכבי אי אפשר להגיד כבר עכשיו שהיא נפלה אבל מההתחלה ראינו שזה לא זרים מספיק טובים זה זרים שלא ישדרגו אותם. שחקן ששיחק ממוצע של 20 וקצת דקות בוולנסיה בשנה שעברה. גם ריברו וגם ווב uh, ובכלל להביא שני שחקנים חיזוק מוולנסיה חיזוק מוולנסיה זה כבר כנראה אומר שאם הם היו כאלה טובים קבוצות אחרות היו שמות עליהם כסף. כן. לצורך חיים היית מביא את קריס ג'ון שאומנם היה פה מכבי היה אבל הוא שחקן ברמה היית אומר אוקיי חיזוק מוולנסיה נכון. או היית מביא אפילו את דובלייביץ' שעבר לזנית. היית אומר חיזוק אבל להביא ג'יימס ווב ואת ריברו שהם היו שחקנים מחליפים בוולנסיה בדיוק זה אומר שכנראה הפשרת על הכסף נכון הבאת שחקנים בזול ועכשיו אתה משלם ביוקר כי הם לא תורמים לך כלום. אז בי כן תורם אמרנו ג'ון די משחק נהדר תמיר בלאטה לא משחק טוב. Uh, משהו על פאנה בונזי קולסון כמובן בונזי קולסון בונזי קולסון לא תופס. הזכרתי אותו משחק ראשון 20 נקודות משחק שני גם מעל 20 נקודות אם 21. אני לא טועה 21. לא 21 הוא תפס את המקום גם, גם של הש... מה שציפו מי רואה וגם מה... את המקום של בולדווין. אתה זוכר שנה שעברה אני אמרתי לך בול... על קולסון שהוא מזכיר לי את uh, גיא פניני הישראלי הזר אבל. הנשמה עם זה עם יכולות מאוד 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 גדולות יש לו פוסטאפ נהדר וזריקה משלוש טובה ופנים טוב מאוד והוא נלחם והוא עושה הגנה והוא נראה נהדר. רונזי קולסון אגב זה עוד דוגמה לשחקן שכשהוא שיחק בקרשייה כזה מה לא טוב בטורקיה כאן. שם הוא היה סקורר הוא היה go to guy הכל הלך אליו. go to guy אשכרה ועכשיו במכבי הוא עוד שחקן אבל עכשיו שאתה רואה את בולדווין לא בתמונה אז הוא לוקח על עצמו יותר והוא זורק יותר. והוא נראה מצוין כי הוא יופי ועולה. של שחקן, הוא יופי של שחקן. צריך לתת לו גם יותר אני חושב, אם וגם בן בנאדם היה, היה סקורר בקבוצה אחרת לא משנה אם היא לא ברמה של מכבי אבל אם יש לו את היכולות תן לו יותר הוא יודע לעשות את העבודה הוא היה קלה מצטיין בקרשיאקה הוא היה השחקן הכי טוב שלהם. מה, קרה, מה, מה קורה לקבוצה הנוצצת של עתמאן? וילדוזס, לוקאס, אוסף של שחקנים אבל הקבוצה לא מחוברת בכלל, מאזר של 1-3, לא מחוברת בכלל. בכלל, לא, פתיחת עונה רעה מאוד, עתמן גם השתגע שם, הוא, הוא עשה את זה בכוונה אתה יודע בשביל להדליק את הקהל, וזה עבד לו קצת, עבד כן? לא, עבד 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 הם חזרו, חזרו. חזרו למשחק, אבל התנהגות מוגזמת, משתגע שם, על מה? על כלום כמעט, אני לא הצלחתי להבין. שמע, כשאתה רואה את ה... קו אחורי של סלוקאס ווילדוסה, אתה רואה, לא קורה יותר מדי כאילו מהם. אתה רואה את סלוקאס, איפה סלוקאס של אולימפיאקוס לעומת מה שהוא עכשיו בפאנה, הוא לא בכיוון בכלל. אבל בסדר, זה זו פתיחה אחרונה, זה קבוצה שיש לה, אני עדיין חושב שהיא תגיע רחוק ביורוליג, ייקח לה קצת זמן להתחבר, אבל היא קבוצה מבחינת שחקנים, מבחינתי טופ חמש כרגע ביורוליג. ומכבי גנבה ניצחון מאוד מאוד חשוב. כן דווקא כמו שאמרת, הפסידה לוולנסיה מצד שני נמצאה את פאנה בחוץ ניצחון. טוב מאוד זה מצוין זה מראה גם על החולשה קצת של פאנה וגם על זה שמכבי הצליחה לגרור את המשחק הזה גם להערכה משום מקום היא ריבאונד בעונשין של ניבו באמת איכשהו הצליחה לגרד את זה ואז פאנה התפרקה. הסתמסנו באותו רגע עם מסע של ניבו. כן כן היה טוב אתה יודע זה אני... שריג אין... זה אחרי שרגע אני גל... צריך להם אמרת לי על ניבו אי, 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 ידי מרגרינה ואחרי שנייה... כן, ידי מרגרינה זה... בסוף המרגרינה הזאת יצאה מנחמה ובסוף לגמרי. אי, שלחו, ת... שלח את זה להערכה יצא בלובנד. בלובנד. חוץ מפנד תראה קודם, קודם, קודם כל דבר, יש לנו הקבוצות הוא... הכי טובות המושלמות ברצלונה וריאל מדריד שפוגשות אחת את השנייה ריאל אם אני לא טועה תארח בתחילת העונה כבר ריאל ניצחה פעמיים את ברצלונה. גם יכול, בליגה וגם בריאל מארחת כן. כן כן ריאל מארחת אה, ריאל נצחק כבר פעמיים את ברצלונה השנה גם בליגה וגם ב... בסופרקאפ. אה, מה יש לברצלונה תבוא במשחק הזה בשביל לנצח סוף סוף למרות שיהיה לנו רק קשה בריאל ריאל קבוצה מדהימה ריאל מדהימה ריאל עם 13-0 מפתיחת העונה לא הפסידה ברסה יש לה הפסד אחד בליגה. לריאל. לריאל? לא, לא לריאל, היא ניצחה אותה בסופרקאפ כרגע. בליגה הם שיחקו כבר? אני לא... כן, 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 ריאל ניצחה את ברצלונה בליגה. אה, אוקיי. פעמיים מתחילת העונה. אתה צודק, אתה רואה הרבה הסבט, הליגה הספרדית. אני מאוד אוהב הסבט. אני מתווכח איתך בכלל? אז ריאל היא הקבוצה הכי טובה, כי אמרנו את זה מלכתחילה ולא סתם שמו את המועמדת הכי חזקה לזכות עוד פעם בתואר. איזה שחקנים. כי הסגל השמות שלה רגע, לא נגמר. רגע, מה קורה פה? הסגל שלה פשוט לא נגמר זה שחקן על שחקן על שחקן. שמע מה אנחנו מכירים את כולם ומוסה וקמפסו וקמפצו וקמפצו שזה היה שחקן שהצטרף קמפסו שדרג אותה ו, ואתה רואה את קמפסו על מי הוא הכי הרבה השפיע על פואריה פואריה פתאום נותן יכולת מדהימה מישהו פה מקבל כדורים בדיוק קמפצו מוצא אותו כן והוא כן והוא יותר תלוי מאשר טווארז <tavarez> שהוא מזין אותו בצורה נפלאה נותנת שלו אבל. גם טוורס גם פואריה וגם אה, נו ברח לי השלישי אבוסלת שלושה גבוהים בפנים ברמה גבוהה מאוד כל אחד מסיים דאבל פיגרס מאחורה יש לך את טיול וקמפסו ו, ויש לך את איזוניה ואת מוסה ואת איזוניה ומוסה ולא לא יש מה לא מוצא מדהימה אין מה להגיד ולא מרגיל. אמרת רודריגס ולא, ולא תשמע לא, ועוד שכחתי כמה בדרך שכחת. והבלדה וכולם וגוזר. יש שחקנים מדהימים, ריאלי קבוצה, לא חסר, הכי טובה, מצד שני ברצלונה, קבוצה נפלאה, עושה יום, אמרת, זה המילה קבוצה, בניגוד לקצת מה שהיה בשנים הקודמות, קבוצה מאוזנת, יש אומנם, הסגל שלהם לא השתנה כל כך בברצלונה, כן? אבל הוא השתנה בקטע אחר, זאת אומרת הלך המאמן שהיה ברגעים מלחיצים מלחיץ את כל המערכת, והלך השחקן שכל הזמן הכדורים היו הולכים רק אליו. סוף סוף אתה רואה שהמשחק יותר קבוצתי כולם כמובן כולם יודעים שיש את השחקן את uh, לפרו ש... לפרוביטולה, שהוא הכוכב של הקבוצה והוא השחקן הכי איכותי של הקבוצה והוא השחקה שיקח כנראה את הכדורים האחרונים אבל זה יותר מאוזן. לוקחים אחריות יותר שחקנים אם זה אברינז ואם זה סטורנסקי והרבה שחקנים מאוד מאוד איכותיים וטובים והם נראים קבוצה. הם נשארו אותו סגל באמת חוץ ממירוטיץ' אבל ברגע הביאו את ווילי אורלנד גומז שבינתיים מבין האחים אחד לא פוגע בפאנה אבל השני פוגע ב טוב. בריאל נראה טוב מאוד ו וגם גם ג'אברי פארקר לא רע אחלה שחקן לא זאת, רע. אתה אתה עוד תראה בהמשך שהוא יופי של שחקן הוא יש לו יש לו גוף הוא לוקח ריבאונדים שחקן טוב. ויחד עם וסלי גם, כף קדמי, שמה, לא רמה בכלל של ברצלונה. וסלי בעיניי אולי שחקן ההגנה הטוב ביורליג. כן, אתלט גדול. גדול. תשמע, אה, יהיה קרב, באמת יהיה קרב, אני עדיין חושב שריאליה פייבוריטית, אבל אה, זה המשחק שאחת מהן תאבד את המאזן המושלם ובסוף. בסוף. ברסה יכולה להפסיד בתחילת העונה 3-4-5 פעמים לריאל מדריד, מה שחשוב זה מה שקורה מאי. כמו באזור שהיה מיי. הפוך שנה שעברה, שריאל הפסידה כל העונה. ואז בסוף הגיע ריאל. Ee, עוד משחק גדול ביום חמישי הנדולו נגד אולימפיאקוס עם שתי הפסדים רצופים. הנדולו נראית לו משהו למרות שניצחה את השתי המשחקים האחרונים שלה. למרות שהיא מושלמת גם בליגה היא מעל פנר אבל uh, ביורו היא לא משהו. Ee, גם היא קבוצה שמתחברת. אני חושב פעמיים והפסידה פעמיים אני לא טועה. Ee, גם היא קבוצה שאפשר להגיד מתחברת כי למרות שהיא לא שינתה הרבה שחקנים אבל ברגע שהוצאת את uh, מיציץ' מהתמונה. והבאת את uh, תומפסון שהוא יופי של שחקן אבל, שחקן טוב מאוד, לוקח קצת זמן כי לארקין וקלייבורן אוהבים את הכדור, נכון. וגם תומפסון אוהב את הכדור, נכון, והוא פחות, uh, הוא פחות ה-go to guy עכשיו של uh, אנדולו, ובפנים אבל uh, הבעיה שלהם בפנים, ייקח על עצמו קצת יותר בקבוצה הזאתי, נראה טוב, במשחקים הוא הראשונים, הוא טוב, הוא מקבל יותר, יותר. קרדיט. ברור. כן ברור. הוא מקבל יותר, הלך מ הבעיה של אנדולו זה בפנים. אין להם כלום בתוך הצבע. הלך דנסטון אחרי 50 שנה. נכון, הלך כל הפורורדים שלהם והסנטרים, אין שם כלום. זה היה החוליה החלשה שלהם, ובסופו של דבר כשאתה חי על כליאה, ביום טוב אתה תהיה מלך, ביום לא טוב אין לך את השחקנים המשלמים שייתנו את הנקודות. לכן הנדולו היא סוג של נעולה נעלם. אולימפיאקוס מצד שני, גם קבוצה שלא התחילה טוב את העונה, אבל לי יש לה סגל, לטעמי, טוב יותר משל הנדולו. אני גם חושב שהיא בתוך היא בתוך החמישה חמש קבוצות האלה אני אשאל אותך איזה פשוט מי הארבע קבוצות הכי טובות הפיינל פור מה אמור להציע לנו איזה קבוצות ברצלונה ריאל מדריד אולימפיאקו סטלית עריבית טורקית כלשהי אולי. אולי. יכול להיות כמה אופציות מונאקו מונאקו גם לא פתחה טוב את העונה בינתיים. נכון, את אביב, אבל, קמבה ווקר עכשיו חוז... נכנס לעניינים. זה עדיין לא נראה מי יודע כמה. בוא לא נראה מה הוא ייתן. ושלא יחזור מהפציעה זה גם יהיה להם שם ארבע חזקים מאוד. גם פנתנאייקוס כמו שאמרתי לדעתי מועמדת חזקה. אחת מהטורקיות כמו שהוא אמר. אחת הטורקיות וגם מילנו אני הייתי סופר אותה גם כאופציה. של מירוטיץ'. כי מירוטיץ' שם יושב בול. נכון. זאת אומרת הוא נכנס שם טוב ל... לקבוצה הזאת. למרות שהם קיבלו בראש מריאל. נכון אבל קבל מריאל זה לא כזה איך אתה אומר זה לא גרויסי מציעה זה לא זה לא מה הסיכוי של מכבי תהיה ביום חמישי נגד מונקו. סיכוי לא רע מונקו מכבי ניצחה אותה שנה שעבר בסדרה כמו שאנחנו זוכרים נכון מונקו זה תלוי בה אני חושב שהיא קבוצה טובה יותר ממכבי ניצחה אותה שם אבל לא ניצחה את הסדרה כן אני חושב שהיא קבוצה יותר טובה ממכבי. במיוחד אחרי שנת בולדווין אין מי שייתן את הקונטרה הזאת. לשני הגארדים שלהם. תשמע, במשחק הזה ספציפית אם לורנזו לא נותן לפחות 20-25 נקודות אין למכבי מה למכור במשחק הזה כי הוא יהיה חייב להיות פשוט סופר במשחק הזה אחרי שאתם משחקים רעים. כי, כי מה יש למכבי בוא נדע להם את כאלה לורנזו וקולסון וצריך יום גדול של ג'ונדי יום גדול של ניבו יום גדול זה של זה יום גדול של ההוא. זה כאילו האקסטרה אתה לא נכון. בא מראש למשחק ואומר. ג'ון די ייתן 15 נקודות וניבו יעשה דאבל דאבל אז זה אקסטרה בהתאם למשחק נכון כשאתה בא למשחק אתה אומר כל זו ניתן לי את הדאבל פיגרס ולורנזו ייתן לי גם הרבה נקודות ואסיסטים זה נקודת המוצא שלך. ואז אני אהיה שם באזורית ואז האקסטרות אולי אני אנצח מה אפשר לקחת אתה יודע הרבה קבוצות פה ביורוליג ולהגיד אם אתה מוציא שחקן אחד איך זה משפיע. בולדווין למשל הוא אחד לדעתי משלוש קבוצות ביורוליג שאם אני מוציא שחקן אחד זה משנה לגמרי את התמונה. מטורף לגמרי. בוא נדבר שנייה על האחות של מכבי תל אביב הפועל תל אביב שניצחה אתמול את המבורג די בקלות. האחות השכנה. ונראית, בסדר תקרא לזה איך שאתה רוצה ובכלל נראית טוב מאוד בפתיחת העונה שלה באירופה ניצחה גם שבוע לפני כן בוונציה משחק מצוין ראינו אותו. הפועל תל קבוצה חזקה מאוד. אמרנו את זה שהפועל תל אביב עם סגל. לא הייתי אומר יורו ליג אבל הוא שווה טופ יורו קאפ לדעתי. אני שווה חושב... שווה טופ יורו קאפ. למה? היא קבוצה פחות טובה מאלבה? אה... לא יודע. לא, לא יודע להגיד הפולטים, לך, אבל... הפועל תהיה בסגל שלה כיום, כיום, קבוצה שיכולה להיות ביורו ליג, אם אתה שואל אותי. יכול להיות, אני לא אומר שאתה טועה, יכול להיות. שוב, גם אני יכול להגיד לך אלבה וגם וילרבן. נכון, כן, נכון, לא, נכון, לא נכון, אמת, אמת. לא כאלה באמת, טובות. באמת. אבל... כשאתה מסתכל על הזרים בעיקר, אז אני מוציא את גינת ואת בר ברטימור שהם בנקר. פנטסטים אבל, נראה נפלא. אנגולה ומאנפורד והכי הרבה עוד פעם ג'יילן הורד שנהיה פה סנטר מפלצתי. מאיפה זה בא? שנה שעברה זה היה כזה הוא נכבה על הכלים. אם הוא היה עושה סוף עונה כזה כמו שהוא משחק עכשיו בכלל חלק מהעונה כמו שנה שעברה. הפועל הופעה. הוא היום היה ביורו ליגה. הוא גם הפועל היתה אלופה. היה ביורו ליגה 100%. נכון הוא נראה נפלא. סנטר. עשה התקדמות מדהימה נכון ואמרנו את שאר השחקנים. קבוצה טובה. וזה עוד הזכרת אני... את uh, ג'קובן בראון ושמע יש להם שלל של שחקנים נפלא, נפלאים. וגם חזר. Uh, מי? נו uh, נו no, no, תזכיר לי שהיה בהפועל ירושלים נו ועכשיו הוא uh, חזר. אני לא זוכר את השם אני יודע למה אתה מתכוון. שהיה בכוכב האדום. כן כן <laughs> אני <laughs> כן אני לא זוכר את השם. בקיצור כל השחקנים השחקנים שלהם בפורמה ועל אף המצב ועל אף זה שלא מתאמנים. מי יודע מה עדיין הפועל תהיה עם תצוגות נהדרות וגם היא תצטרך למצוא לעצמה מגרש חוץ בשביל להמשיך לשחק באירופה וגם אומרים הפול... שאולי גם היא תעשה את זה בבלגרד. וגם מכבי נגיד מארחת המשחקים שלה בבלגרד זה הוחלט. יכול להיות שגם הפועל תארח. וגם... וגם בלגרד נהייתה עכשיו הבית כן. זה נהיה הקפריסין של הכדור של הכדורגל. וגם, וגם הפועל חולון והפועל ירושלים יצטרכו למצוא לעצמם בית בשביל לשחק באירופה. שאותם עדיין לא ראינו. לא. עדיין לא. נחכה להם. נחכה, אני את... מנסה למצוא לך את השחקן אני, תמצא, לא ירג... אני לא ארגע עכשיו עד שאני אמצא אותו, תמצא תמיד. תמצא אנחנו רוצים להתקדם, אבל אה... עכשיו אתה מביא לי פורמולה איך אני אמצא את השחקן, לחפש בינתיים אני אמשיך לקשקש ולדבר ואתה תתקדם. אה, לביא אתה רוצה לעשות איתי פורמולה <laughs> לא סתם, אני <laughs> <צוחק>. <laughs> אה, טוב אה, וסטאפל לקח נעבור לליגות אירופה לא סתם. Uh, מה אתה רוצה לספר על וסטאפן? צריך, צריך לברך uh, את אומנם uh, כבר ידענו שהוא זכה אבל רסמי. באופן רישבי. כן רסמי הוא כבר עשה את זה בשבוע שלא הקלטנו פה בפעם הקודמת. Uh, היה אבל, מרוץ. היה מרוץ. נהדר. בעיניי הכי מעניין שהיה עד עכשיו העונה ואם אני לוקח גם אחורה אחד המרוצים הכי מעניינים שהיו ב... שהיו בפורמולה אחת. וסטאפן אמנם ניצח פה והוא זכה באליפות אבל היה לו קשה בניגוד לרוב העונה הפעם היה לו קשה בגלל שהיו לו איך אומרים היו לו אה, אה, היו לו מתחרים סוף סוף. אוקיי okay. עכשיו המרוץ בהתחלה נוריס הוא זה שלקח את ההובלה הוא עקף בהתחלה ולקח את ההובלה ואחר כך אה, וסטאפן ורדבול ידועים באסטרטגיות שלהם והם יודעים מה צריך לעשות בשביל להוביל את וסטאפן למקום הראשון עשו את העצירה שלהם. הבנו שזה מה שהולך לקרות ובסוף וסטאפן עלה למקום הראשון שזה יפה וזה מדהים אבל עם כל הכבוד למרות שהוא פה... זינק רק הוא זינק רק חמישי או שישי, אם אני לא טועה קטן עליו קטן עליו במרוץ עדיין. אני חייבתי מי שסיים שני זכה בטורניר הזה זכה במקצה הזה אה, נוריס משתפר מאוד יש לו עונה נהדרת אמרנו את זה מהרגע מה שזה שהייתה... בזכות מה שקרה להמילטון המילטון המילטון. אבל מקום שני זה כבר פעם שלישית או רביעית והוא נראה טוב ובכלל יש לו מרוצים ממש ממש טובים. אז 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 בוא נספר למה המילטון שסיים שני על הנייר נגיד למה הוא בסוף לא סיים שני. עוד פעם בדקו אחרי זה עוד פעם ראו דברים לא תקינים. אה הנה מצאתי ג'ון הולנד. אה ג'ון הולנד. שמע זה יש לו יופי של שיער. חבל לי אין איזה חתיכה קטנה איזה רסטה קטנה אחת בוא נתאפס. אתה יכול לעשות כמו השחקן הארגנטינאי שהיה באינטר פעם פלסיו בדיוק וודריגו כן אני צריך את כל הסיעה שלי על הראש בשביל שייצא לי רק את הצמה הזאת. כי אין כבר כלום אצלך זה אבוד. כן תודה רבה לך בקיצור מה קרה להמילטון לחזור לפורמולה המילטון המילטון סליחה. הוא זה שבאמת כמעט כמעט הצליח עבור את ורסטאפן גם הוא עשה אסטרטגיה נכונה צמצם צמצם הצליח לעלות כבר למקום השני אבל... ואם היו נשארות עוד 2-3 הקפות הוא גם היה עובר את ורסטאפן. בסופו של דבר אחרי שהסתיים המירוץ התקנות של ה-FIA של ההתאחדות הפורמולה אחת עושים בדיקות שגרתיות על הרכבים מה מצאו ואז מצאו שהרצפה מה שנקרא של המכונית. חורגת מה... מהטווח שלה מה... מהאספלט אבל מהכביש. אבל מה זה לא אותו רכב שהוא נוהג איתו כל מרוץ? <אז> נכון אבל כשאתה נוהג ב... זה שמעתי מחבר שקצת חבר שמבין מה שנקרא כן. לא אני הביא אותו איזה יום לפודקאסט פה ב... תביא תביא לסיום עונה של הפורמולה תביא <אז>... והוא הסביר שבאמת ה... יש תקנה שאומרת שכשאתה מתחיל את המרוץ הרי. אז לאט לאט סוג של נשחק נשחקת לך הרצפה ואז מחליפים כל מיני כאלה ואז זאת אומרת יש איזשהו סטנדרט שעדיין אתה אמור לעמוד בו בשביל שהמכונית תהיה תקנית. ואז בדקו את זה וראו שהיא קרובה מדי ל, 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 לכביש מה שנקרא לאספלט ופסלו את המרוץ זה אומר בעצם, ש... אז בעצם זה לא היה באשמתו זה היה בעצמה ובאשמת הטכנאים. לא לא זה לא הטכנאים, זה נטו שחיקה במהלך המרוץ. וואלה. ויכול להיות שלפני כן היו צריכים לעשות משהו כזה או אחר בסופו של דבר על זה החליטו לפסול אותו לקחו לו את כל ה-18 נקודות שהוא <אח> זכה, <אח> וכנ"ל אגב גם לקלר מפרארי גם אותו על אותו מקרה פסלו שניהם איבדו את הנקודות לקלר פחות נורא כי הוא סיים רק שישי ובסופו של דבר נוריס נהנה מהספק. סיים מקום שני מי עוד על הפודיום איתם ובשלישי בסוף פרארי הצליחה להגיע עם קרלו סיינס שהוא זה שסיים שלישי. פרז רביעי, ראסל חמישי, ואפילו אפילו בגלל הפסילה של שני החבר'ה, לוגן סרג'נט לקח נקודה ראשונה, הגיע פעם, הזמן. אי פעם, בכל הזמנים. אי פעם. עלה, עלה דרגה. בדיוק טוב. ככה, בארצות הברית אגב, המדינה שלו. בקיצור, ברכות לברסטאפן, שאנחנו אומרים את זה כמובן מאליו, אבל אה, מה שנקרא בתקופתנו, מאז הימים של שום אחר, ואולי גם המילטון אבל יש פה שליטה פשוט לא נורמלי זה לא נורמלי מטורפת, אנחנו אומרים את זה כל שבוע זה ברור ונכון אנחנו כל הזמן נגיד זה יש פה גם מכונית ולא רק נהג אבל אתה רואה את, התח... את התחרותיות שלו יש של פה לו, מכונית ונהג מושלם אתה רואה גם את התחרותיות שלו שאפילו שהוא מוביל כבר זכה באליפות וכשמדברים איתו בקשר אז הוא מקלל והוא צועק והוא כועס בגלל שהוא נורא תחרותי הוא לא מוכן לוותר על כלום הוא רוצה לסיים ראשון בכל כן, נרוץ כן. וזה מה שמוביל אותו לכל ההישגים האלה יפה מאוד. טוב לביא נשפך פה כבר היה לו על מה דיברתם כדורסל ג'ייקוב ברן בראון. בלגרד יורו ליג מבחינתי צסקה מוסווה זכתה ביורו ליג כאילו כאילו לביא עכשיו הוא תפס כמה מילים ברבע שעה אלה ואמר אותה צסקה ושחרר אותי. כן וצסקה לא הזכרנו פה פעם אחת ממש אבל צסקה אני קראתי תוך לא תוך כדי שאתם דיברתם צסקה הייתה בין התומכות להשאיר את ישראל את המכבי תל אביב ביורו ליג רק שתדעו אני לא ביורו ליג בכלל אבל היא חלק מהבעלים של היורו הקבוצה הודחה אבל ההנהלה עדיין חברה. כן בסדר. חברה. אבל מצד שני הם בחרו על זה. מה, מה זה. מה זאת אומרת ההנהלה חברה מהם מה יוצאים קבוע? חברה אבל אבל הם גם צעדים הם גם כעסו על זה אבל שלמה למכבי שכביכול פה תחת מלחמה כן נותנים לשחק ולעומת זאת להם כי רוסיה גם מלחמה לא אותו דווקא נכון אבל היו ביקורות על זה בדיוק זה לא אותו דבר אבל אם היו מאשימים את מכבי תל אביב היינו מבינים למה ישו אותנו אבל אם לא ישו אותם, אז אנחנו מבינים גם למה ישו אותנו כאילו צסקן הזה יצאו בין הטיפות כזה בקיצר איך שאמרו פעם המבין יבין. אה, ליגת אלופות היה לנו אתמול משעממת אה, גול של אוסקר גלוך תמשיך הלאה מדהים אבל מה קרה במשחק הזה אה, גול שני של אוסקר גלוך אה, בליגת אלופות אינטר ניצחה 2-1 את אה, זרצבורג לא הגיע לה לנצח מה אתה נראה לי כאילו שמחת שאינטר ניצחה בוודאי מה זאת אומרת ושאוסקר כבש לא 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 שמחת לא ריגש אותך שמחה כפולה. ראית את המחווה המאממת שהוא עשה? ראיתי וגם ראיתי את הפוסט מקודם שהוא כתב אחרי המשחק. אני ברור שאני שמח לראות לגלוק והוא גם עשה גול נהדר בסוף אבל באמת אני אוהד של אינטר מה זאת אומרת שמח משני הצדדים זה לחלוטין כמו שמנור הפקיע מול ריאל מדריד אבל אני עדיין אוהב את ראל מדריד אז שמחתי שריאל ניצחו ומנור הפקיע אין מה לעשות אני עדיין הולך עם הישראלים לא משנה איפה הם נמצאים אבל תמיד הקבוצה שלי קודם נכון אבל אם אתה את קבוצה בליגה ואתה כאילו אוהד צרוף, אז כאילו נגיד קבוצות באירופה. אם אני רואה את אוסקר משחק עם זלצבורג אני אני לגמרי הולך איתו. אה במקרה מול אינטרקל. אבל היא לא קבוצה שאתה אוהד. גם אם זה היה נגד מילה אני לא אוהד שום קבוצה. לא אני אומר אם זה היה נגד קבוצה שאתה אוהד לא בטוח שהיית אומר את זה. לא יודע. בוא נסכים שאם ליאל עבדה יפקיע שער עצמי מול סלטיק אנחנו נשמח. כי הוא גם יפקיע וגם לסלטיק. אה בסדר. לא נראה לי שהוא ישמח אבל אחלה ליאל שבעולם. אנחנו רוצים להתקדם איזה עוד משחקים מעניינים היו לנו אתמול. מאצ'סטר בקושי מנצחת את קופנהגן 1-0. כן. אוננה מושמץ. הציל פנדל בדקה ה-90 פלוס נכון? וגם מגווייר. גם מגווייר. ארי מגווייר כבד. ארי מגווייר כבד. ורק מול הקהל עושה להם לב וזה אחווה חדשה בטרפורד. לא, ארי מגווייר שאתה יודע שעם כמה שמסתלבטים עליו ברשתות ופרשנים הקהל אוהב אותו. כאילו יש פה איזה משהו אתה יודע הוא גרוע הוא. לוזר הוא אף פעם לא טוב אבל לא אוהבים אותו. אתה יודע על מי אומרים אותו. גם הרבה פעמים שהם מקבלים סימפתיה. מי? זה שהם יותר מסכנים. נכון הוא מסכן בסוף. מה לעשות? הוא מסכן. בסוף עשו אותו סער לעזאזל של הכל אבל אתה עדיין. אתה יודע שהוא מסכן במסגרת שלה בקנה כן, מידה הזה. כן זה הגדמה להגיד מסכן. אבל במסקן. כשחקן הוא מסכן כי כל הצרות נופלות עליו ופתאום הוא כובש והקהל כאילו אתה יודע. מה עוד היה מרתק אתמול בליגת אלפות? ריאל מדריד מה אתה לא ראית? מה אתה שואל אותנו? אתה לא ראית? אני מנסה לנתב אתכם פה לדברים ש... ריאל מדריד היה משחק... ניצחה 2-1 את ברגה. עוד פעם בלינגה, מה? וארסדל ניצחה ברמון סנצ'ס פיחואן 1 את סביליה, שנראית לא טוב מתחילת העונה בעצם. למה לא טוב? זוועה. בונה לליגה האירופית, מה? זה תמיד מה שהיא עושה. היא באה ליגת אלופות, בוא בונה לליגה האירופית. וביירן ו... ניצחה 3-1 בגלת עשרה הופעה היה גם עימותים uh, uh, באיזה בר ערב לפני כן או באותו ערב בין אוהדים של ביירן לאוהדים של גלת עשרה כאלה שתמכו בצד הפלסטיני וכאלה שתמכו בצד הישראלי. אבל לפי טורקיה גרמניה אנחנו יודעים בדיוק מי תמך במה ביירן אגב לקראת החזרה של נויר אבל השוער שלה אולרייך עשה יופי של משחק הוא לקח שם כמה כדורים גדולים ועדיין שנויר יחזור יחזור לשם בוא נגיד שזה מה שבטוח דניאל פרץ לא בוא נגיד שזה שאולרייך עושה טעויות בישראל יותר מעצימים אותם כי אנחנו רוצים את דניאל פרץ אבל הוא לא זה לא טעויות כאלה. קשות קפה עושה טעויות הרבה יותר גדולות בריאל מדריד ומקבל גולים באשמתו מאשר אורל רייפה. אתה יודע אגב אם הוא סביר. פתחת לי עכשיו מה שאמרת מפינת התשקורת אני אגיד משהו. ראיתי את המשחק ראית את כל המשחק הזה של אינטר וזלצבורג? לא את כולו. אני ראיתי את כולו שוב מכורח זה שניות של אינטר. גיא לוי. שואל אותי אם אני ראיתי. אתה ראית? לא. לא לא חשבתי אחרת. גיא גיא לוי היה פרשן במשחק. שמע הגזמה כזאת כמו <laughs> של פרשן לא שמעתי הרבה זמן תקשיב אם אתה לא ישראלי ושומע אותו בחול אתה חושב שאוסקר גלוך זה שילוב של מסי ורונלדו ביחד. תשמע הא... האובר הזה להגזים בגלל שזה שחקן מישראל ואתה אוהב אותו וזה בוא לא נגזים אתה יודע מה הוא אמר שם שמה... קודם כל הוא אמר קודם כל איך אתה מוציא את גלוך. הוא השחקן היחידי שיעשה, הוא השחקן היחידי שיכול לבעוד, השחקן היחידי שיכול זה. אוקיי. Okay. ויותר מזה הוא אמר, אוסקר לוך, יש לו מקום עכשיו בקלות בהרכב של אינטר, יותר טוב מפרטזי, יותר טוב מברלה. אני אומר, בואנה, תירגע, חכה, הבן אדם עוד לא שיחק כמה משחקים. כבר אתה אומר יש לו מקום הוא פה, הוא רק ב-20, בוא. בוא לא נגזים, אל תעשה רואה יותר מדי ממה בוא שהיה. אני, בוא נזכר שגם על מנור, אחרי שבשכתר שם גול מול סיטי ומול ריאל, כבר אמרו ברצלונה ריאל מדריד. לא בסדר אוהבים פה להגזים בארץ אוהבים, על כל, אבל... על כל ילד קטן שקורא על זה מוכשר ככל שיהיה ש... שחקן טוב ככל שיהיה עדיין מעצים אני זה, אותנו. אבל, אבל אני אתה רואה, לא משחק, נכן, נכן, אבל אתה אתה רואה משחק אבל לא וחצי שעה רק להגיד על אוס, כאילו אין עוד 21 שחקנים פה במגרש רק הוא יכול לעשות אבל זה ככה זה כדור המשחק הזה, היית צריך להעביר ל... חמש סטארטים אם אני לא טועה ולראות את המשחק של ולנסיה של סיביליה נגד ארסנל. שם שידרו את המשחק רן מלובני ביחד עם אייל אחמן לצידו באולפן לצידי גם שם היה לא מעט הגזמות אני לא אגיד לך על מי ועל מה אבל היה לא מעט הגזמות אני מניח שאני יודע מי הגזים גם ביירן שראיתי ככה קצת כזה בחצי אוזן וחצי עין וחצי היה לי כוח אז גם שם, כל פעם שאול רייך עשה כאילו איזה טעות. דניאל פרץ יחד בשער, די נו תשחררו אותנו מזה, בסדר, מחפשים רק את הישראלי, לא משנה מה, הישראלי יהיה בטוח יותר טוב, די כבר, יאללה, תנו לראות את המשחק בשקט. בוא נדבר קצת על ליגות אירופה, כי היום יש ליגת אלופות, זה יותר בדיעבד, נדבר על זה פעם אחרת. תם, יש משחקים גדולים מהם, מה? סתם, מילאן פריז סן ג'רמן. אין כלום מעניין, פריז נגד מילאן, זה משחק גדול, דונרומה, דונרומה הולך לקבל הרבה דולרים על הראש, לדעתי זה כל ש... דונרומה אבל זה יהיה יותר לא זה כשיהיה במילן עכשיו זה בפריז כשזה יהיה באיטליה הוא יקבל את הדולרים יגיע. יגיעו אבל גם אבל יש גם, משחק יגיעו. ג... תקשיב ברצלונה שחטר, מרגיש לי שכל שנה יש את המשחק הזה. יש ש... את המשחק ש... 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 לא משנה יש מה כל שתה, שנה יש את צ'רקינסקי, ש... איך קראו לבלם של ברצלונה? צ'יגרינסקי. כן שהוא היה משחטר, הוא אוקראיני תמיד תמיד הוא גם. מה אמרת שקרנסקי? <laughs> שקר כל השוב. <laughs> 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 תמיד תמיד הוא משחק. תמיד הוא תמיד הוא משחק בהרכב והוא נראה כמו האלי אקספרס של פויון. למה הוא עדיין משחק? לא אבל הוא כנראה אבל כנראה אם אתה אומר שכל שנה יש. לא אבל הוא אולי לא משחק עדיין אבל הוא כנראה יראה את המשחקים. בוודאות. והכי חשוב יש אנדוורפן נגד פורטו חברים. תכינו את הגרעיני. טובי אלדר ויררד במיטבו. מה זה קונפרנס? קורנפלקס ליג. משחק לא רע תאמין לי. זה יכול להניב יותר שערים מכל משחק אחר בוא נדבר טיפה בוא נדבר טיפה ליגות אירופה אנגליה טוטנאם יופי של מה זה מרובע הולך שם, גם ארסנל גם סיטי גם טוטנאם גם ליברפול נפלא הבדל של נקודה. כן אבל ליברפול לא כזאת. מבריקה לא כזאת נקודה מקום ראשון לא כזאת קרן כזאת מה זה משנה אבל אתה יודע טוטנאם עוד מבריקה ונראה טוב היחידה באמת סיטי אני לא יודע זה כנראה העונה הזאת של סיטי שהיא לא תהיה טובה בליגה אתה מכיר את העונות האלה של סיטי והיא עושה את שלה בינתיים לא בסדר היא גם תעשה היא הפסידה לוולפס היא הפסידה לארסנל אבל אתה שאלה בסדר טוטנאם אגב הולכת להיות כמו ארסנל של שנה שעברה לא לדעתי היא תסיים בטופ 4 היא תהיה אבל היא התחילה כבר עם מקום ראשון. תגידו אני לא זוכר אבל בתחילת בתחילת העונה במחזור הראשון אני חושב אה, לפני המחזור הראשון דירגו אותה ראשונה. בקיצור תגיד יש לי שאלה אליך אם יקרה הבלתי יאומן נו. תירגע. וטוטנאם תיקח אליפות נו אריקה צריך לפרוש. אם ביירן לא תזכה באליפות כי כרגע טוטנאם ראשונה זה מדהים אם טוטנאם תזכה וביירן לא תזכה באליפות וטוטנאם כרגע לדעתך הוא פורש. פרוש בשיחה אנחנו נחכה ליורו להיות חלק מהפנליסטים אתה לא תצליח להבין מילה ממה שהוא אומר. זה נכון אתה לא אבל ת... אתה פה לא תתרגם אני לה, גם לא אתה תקשיב דובר בס... אנגלית היא... רהוטה מה ש... שהייתי בספורט אחת ניסיתי לתרגם אותו כמה פעמים והעורכי אח... וידאו שהיו איתי פשוט הסתכלנו אחד על השני אתה מכיר את הסמיילי הזה עם הסימני שאלה על העיניים זה מה שהיה אבל לנו. אבל אתה לפחות יודע אנגלית מה אני הולך בצרפת אבל זה רוצה... לא אנגלית מה שמדבר לא משנה עדיין אני רוצה קורסון חמא אז אני אומר לה תביא לי אמפטי קורסון. קורסון ריק אנחנו קוראים לזה אתה רוצה פילטר אולי כן האנגלית שלך היא ברמה גבוהה להביא אל תזל אל תמיד בערכך. אז לשאלתך כרגע ביירן במקום השלישי מקבל מלא עדכונים לברקוזן ראשונה אזעקה בראשון לציון כן נו תמשיך. טוטנעם ראשונה ביירן שלישית. טוטנעם ראשונה ביירן שלישית באיזה עולם זה נשמע לך הגיוני. בעולם של הארי קיין. <laughs> דורטמונד רביעית למרות הכל אז אם כבר לב... באמת הזכרת את גרמניה תשמע לברקוזן ושטוטגרד שטוטגרד זה אוניון ברלין נאמן זה <Okay>. נכון <אח> שטוטגרד זה כרגע אוניון ברלין אבל לברקוזן גם בליגה איפה משחקים בליגה בא... אירופית <אח> גם נכון. מושלמים נכון כל המסגרות נראים טוב. Uh, בליגה האיטלקית uh, יובנטוס גם עם שער של לוקטלי אבל גם שם יש לך מילן, ואינטר מקום ראשון לאותו הוא כבש נקודה, נקודה ממילן ידל, נכון ושלוש מיוב אה, וחמש מהאלופה מי... נפולי נכון. בסדר אנחנו יודעים את לא, כל הדברים. לא בסדר. ה... אה, לאציו ניצחה אימובילי לא כבש חייבים להזכיר נכנס מחליף לא אבל כבש אימ, אבל אימובילי מחווה לישראל. נכון שזה בלציו, בקבוצה כמו לציו שאנחנו יודעים יפה, בדיוק, נכון, היה לו עם האוהד משהו נכון. שהוא רשם לו משהו, ואגב רומא ניצחה עם uh, חברנו אל שראווי, אל שראווי, אל שראווי כבש ובכה קצת אחרי הגול, אתה יודע למה? למה? כי ניסו לשרבב אותו גם בפרשת הימורים הזאת שהשחקן של יוב פג'יולי הושע וכנראה 네. טונאלי וכל מי שמורה, ניסו לשרבב אותו שגם הוא חלק מההימורים האלה. והוא אמר זה לא קשור ומחתימים לי את השם וכן הלאה אז הוא גם טיפה דמה גם אחרי הגול הזה כאילו אתה יודע זה כזה דיברו עליך אתה מרגיש רע, שם את הגול יש את כולה. ליגה הולנדית אייקס מקום אחד לפני האחרון, נוסע במחזור האחרון לאוטריכט אחרי שהובילה 3-2-4-3 משהו קורה שמה? אייקס כבר שלוש שנים מאז ה... מכירה טוטאלית של כל השחקנים. לא, להם. אבל השאלה בכלל, השאלה גם טאדיץ' וכולם. וזה, וזה משליך על זה שכל ההנהלה עזבה, היה שם סכסוך לא הגיוני. גם, גם הייתה הר... פרשה עם אוברמרס. Uh, נכון. Mm -hmm. uh, אני זוכר שדיברתי עם אסף כהן, uh, אז הוא סיפר לי שבאמת, כל, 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 כל מה שאתה מכיר מהקבוצה הזאת זה בכלל לא קרוב, ואם טאדיץ'... אז עד... הנה, בגלל זה אולי גם לא עשו את הטקס, כמו שאמרת, את האזכור נכון, למלחמה. וטאדיץ' שהוא היה סמל הקפטן הלג'נד של המועדון הזה בשנים האחרונות הלך כי הוא, הוא הגיע למצב שלא רוצים להיות איתו. זה אומר הכל. ובליגה הצרפתית ליאון מקום אחרון הפסל במחזור האחרון לקלרמן. שזה לא ברור. לא ברור לליון. זה לא שאין להם שחקנים טובים. לקזט משחק שם ועוד הרבה שחקנים מורשבים וטובים. החליפו <אנפות> את <אנפות> המאמן, את בלאן, הביאו את פביו גרוסו, גם הוא, וכבר הבנו שיש לו בלאגן, שם לא מסתדר עם השחקנים. הוא גם ישע שחקן שביום שישי הלך לראות... את עדיין שרקי. לא, לא שרקי, היה מישהו אחר, הוא ישע שחקן שהלך לראות משחק הוקי, בכלל, או רגבי, משהו כזה. הלך לראות משחק ביום שישי, ובגלל זה הוא ישע אותו. <אנפק> מגזימים קצת, אבל זה מזכיר קצת הצמרת, כמו בגרמניה. מונקו ראשונה כרגע, וניס היא ופסאז' כרגע רק שלישית. והייתי ככה ליפוד. בסדר, הייתי ככה ליפוד בסוף, אבל מי תהיה הלנס של השנה? או מונקורניס. רוצים טיפה ליגיונרים? לא, לא, בוא נעבור להימורים. סתם, נו, תן לנו. חשבת ברצינות, זה היה טוב, זה היה טוב, עוד דקה אמרתי לרז, רז, תירגע, תעצור לנו פה. יאללה, תקריא לנו. טוב אז uh, כמה ליגיונרים שכן שיחקו השבוע uh, ניר ברדע פתח ירין לוגסי נכנס בדקה 84 בהפסד סבאיל לנפצ'י ששם משחקים שחקנים שאנחנו לא מזכירים את שמם כרגע. סבאיל גם יש מי אמרת עכשיו uh, ידין לוגסי וניר ו... וס... ברדע. אה, אוקיי, תכף נגיע ל... רועי קיאת גם כבש שבוע שעבר, אם אני לא טועה. ל"הוסאמה" חלילה ולעוד כמה חברות. אה, אוקיי, אוקיי, אני כבר בוריס קריימן פתח בהפסד פס ז'נינה 2-1, ביברס נטחו פתח בניצחון 3-0 של פרטיזן עם מחווה יפייפייה, גם בשבוע הזה וגם בשבוע שעבר. אוסקר גלוך פתח בהפסד זלצבורג 1-0 ללאסקלינץ. רועי קיאת פתח בהפסד סונגייט 3-1. שבוע שעבר לפני זה הוא כבש. הוא כבש. Uh, אלי דסה פתח בתיקו 0 של uh, דינאמו מוסקבה עומרי um, גלאזר פתח בניצחון הכוכב 3-2 סופגים שערים הכוכב. כן. Okay. זה לא היה קורה להם יותר מדי. הם גם לא מקום ראשון בליגה. לא... פרטיזם מקום ראשון באיזה 3 או 4 נקודות. 7. לא לא. 24 ו31. אני לא בטוח. לא, לא יודע אם אולי מהכוכב אבל במקום השני משהו כמו 4 או 5. Uh, לידור כהן פתח uh, בהפסד uh, קבוצתו טראט. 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 <gay -tot> לקבוצה הקודמת שלו, פאטום יונייטד. עדן קרצב נכנס בדקה 75 בתיקו 0 של בשקשייר, הוא כן היה בסגל. הוא היה, הוא היה בסגל, ובזמן שעשו טקס למען עזה, הוא היה בחדר הלבשה. גיא חדידה נכנס בדקה 89 בניצחון אודסה 3-0, יונס מלאדה, שחזר שחק כדורגל, נכנס בדקה 67 בהפסד 4-0 לגנק, גלעד אברמוב ואוסאמה החלילה, פתחו בהפסד 4-1 של קבוצתם, חלילה גם קיבל כרטיס אדום. אליאל פרס יחץ בדקה 65 וקבע צמד בניצחון אפולון 5-0 על זקקיו של יגאל בקר. תגיד אתה ממציא קבוצות נכון? יגאל בקר? לא אנחנו החלטנו רשמית זה כבר זה זקקיו כולם כבר אומרים זקקיו. אליאל פרס יחץ מחליף וקבע צמד. מה עוד? מוחמד אבו פאני פתח בניצחון פרנץ באו 2-1 שמה הצטרף פשיץ לא בזמן וכבר כבש במחזור האחרון. ונסיים עם גדי קינדה שנכנס בדקה 76 בניצחון קזע סיטי 3-1. חסר לנו את עומרי גנדלמן שקיבל אדום. עומרי גנדלמן קיבל את... כרטיס אדום אה. בהפסד גנט, ו... אם ו... אני לא טועה. ואני אוסיף לך עוד אחד, תאי כן. עבד. עבד, אני חושב שזה בליגת בליגה... המילואים של, ש... של הולנד. קדימה, <חדים>, אני <חדים> <חדים> על זה. כבש שער. ליגת מילואים עוד לא הגעתי. ליגת מילואים? לא. או ליגת אלופות? לא. זה היה של הנוער. ליגת, כן. ליגת אלופות? ליגת אלופות של הנוער. אני שמעתי משהו כזה. כבש שער. ורצה לחפש את הדגל בספסל אבל לא הביאו לו. לא הביאו לו. אבל הוא היה צריך להביא לח... בעצמו? לא, לא רצו, רצו למנוע פרובוקציות ודברים אז לא נתנו לו שאלה, דגל. שאלה, טאי עבד הולך להיות אילאל מקייס הבא? כן. איפה אילאל מקייס היום? לא משחק היום? הוא זמר לא? לא משחק. לא. יש זמר אילאל מקייס. נראה לי שהוא משחק בליגה רביעית או חמישית לא, באיטליה. ללוק, לא סתם סתם. הוא ללא קבוצה. <laughs> זה, <laughs> זה <laughs> גיא סולין. <laughs> טוב <laughs> שהוא <שלא laughs> לא אמרת ליגה רביעית חמישית בקפריסין. אין להם כזה דבר זה רחוק מדי טוב בוא נעשה את זה הפעם בלגנטיות בוא נעבור לפינה של אי מורים. אהבת את האלגנטיות? היה אלגנטי לא? מדהימים מדהימים אותי. זה גם היה בסינכרון. נכון זה היה מסונכן. פשוט מדהימים אותי באמת. אגב אתם כמו שאמרתי בשוויון בפסגה. שוויון. אני שתיים מתחתיכם. שתיים שניים תקו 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 שוויון זה הזמן לצמצם אז טוב יש לנו פעמיים קלאסיקו הפעם נכון יש לנו פעמיים קלאסיקו גם כדורסל מדהים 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 טוב שבוע נפתח כדורסל מדהים כדורגלת מי זה מעניין בכלל? מעניין מאוד טוב בוא נתחיל עם מה שהכי יפה והכי מדהים לעיניך כמובן ריאל מדריד נגד ברסה זה קורה ביום חמישי יורו ליג לביא ריאל מדריד ריאל מדריד. קאנה המוח, ריאל מודריד גם, ברצלונה, מגוון, מונקו, מכבי תל אביב, חמישי בשעה 10, גם זה כדורסל כמובן, כמובן, יורו ליג, אנחנו ביורו ליג, שני משחקים ראשונים של ההימורים זה יורו ליג, לביא, מכבי תל אביב, המוח, המונקואים, אני אלך עם לביא פה, מכבי תל אביב ניצחון, אינשאללה. טוב בוא נעבור למשחק הפחות מעניין כן סופר קלאסיקו המשחק בעיניי עדיין הכי מרתק בעולם גם בלי רונלדו ובלי מסי. ברסה נגד ריאל מדריד שבת בשעה חמש ורבע לביא. ג'וט בלינגהם שתיים ריאל מדריד ניצחון. נכון. המוח. אני גם אומר ג'וט בלינגהם אבל איקס. זה לא משחק שנגמר באיקס. עכשיו נגמר באיקס. תנסה להיזכר מתי ראית קלאסיקו. בגדול. מאז השלוש שלוש. שתיים שתיים, בשנה שעברה. מתי? 2-2? 2-2, 3 עברה. השתיק אותנו ברגע. אין לי מה לדבר, בחיים לא יצא, בחיים לא יצא, מה זה בחיים לא? הלכתי אחורה יותר מדי ל-3-3 של מסי פעם. אז תביא לנו את הגיוון עכשיו? ברצלונה אחת. וגובן. מן יונייטד, מן סיטי, זה קורה ביום ראשון, בתיאטרון החלומות, חמש וחצי, לביא. תיאטרון הבלהות ליונייטד סיטי 2. זה באמת באווירת נכאים. זה לא שפתאום יונייטד ייתנו להם 6-3. אולי זה קרה עם סאוט אמפטון זה קרה גם למנצ'סטר יונייטד ולמנצ'סטר סיטי של ששלוש לפני מיליון שנה סאוט אמפטון, סאוט פארק אני אלך עם יונייטד אחת איקס הגובל ונסגור בליגה שהמוח הכי אוהב בעולם המשחק הכי מעניין פה מהאילופה נאפולי נגד סגניתה מילן לביא. נו די אתה יודע את התשובה 2 אילן לפרוטוקול בלבד חייב לשאול. לא, הוא הוא היה הוא היה 아, לא אבל אבירן נותן לי פה מבט של אתה לא תגיד אחד ואתה גם לא, לא תגיד איקס. אני X. במבט של יאללה תגיד קודם כל מה זה מכבי אליי. חיפה מה זה הוא חייב מה, מה חייב. סתם לא האמת שמילן נפולי. אם היה חיפה לא נגד מילן. מילן חיפה נכון? כן. חיפה. חיפה, נכון? כן חיפה. אבל הלב אומר חיפה הראש אומר לך מילן לאה הוא מפרק שם את שון גולדברג. וואו המוח וגם שאוליביה ז'ירו יהיה שוער עדיין מכבי חיפה לא חיפה. משחק קשה אז נלך עם איקס. אחת נפולי מגוון טוב שלחו לנו את ההימורים שלכם הראשון שיבוא עוד אחד מאיתנו תראה את הזמן מה קורה פה כן כן רץ מהר קדימה יזכה אה, בארוחה גם בתקופה הזאת אחלה ארוחה מתנת בורגר עם בסר בני ברק ביסל את הבית שלנו ארוחה מנחמת אם אתם רוצים את המילה הנכונה אין ספק אין ספק אז תשלחו. במילים אז טוב. צברתם קצת זה יאללה תנו לנו בראש בהימורים תתקנו ברשתות חברתיות איפה, בפייסבוק איפה, איפה. באינסטגרם ב-x לביא עושרי פוסט. Uh, למרות שרשום לי פה טוויטר, זכרתי את ה... עבדתי על זה לפני כן. יפה מאוד. Uh, השבוע לא עשינו סרטון כמנהגנו בקודש, בגלל כן. האווירה קצת פחות מתאימה, אז הפעם אל תחפשו אותנו בטיק טוק בשבוע הזה. יפה. Uh, גם זה לא היה רשום לך, ועשית את זה יפה. נכון, אבל כן עדיין יכולים לחפש אותנו ביוטיוב, לשמוע, איפה אפשר לשמוע. ביוטיוב? ראית, התחלתי מהסוף, עשיתי לך התקלה. לראות לוגו ואז הכל שחור. נכון. <laughs> <laughs> יפה. <laughs> נכון זה לא כמו פעל אבי, אתה, אתה לא רואה אותנו ביוטיוב אותנו אתה לא שומע ביוטיוב נכון? אני שומע בספוטיפיי. אתה יודע שלמה אנחנו אומרים את זה כי עד לפני פרק שניים, משהו כזה נכון. בזכות חסדי התוכנה שמשתמשים בה היה שים את הלוגו לאורך כל הפרק פצג לוגו משום מה החליטו במייקרוסופט הגדולה שכבר אי אפשר לשים את הלוגו לכל הפרק. אז עושים רק לחמש שניות הראשונות זאת אומרת מי שרוצה לראות את התמונה שלנו ברקע בזה צריך חמש שניות לראות את הלוגו וזהו מסך שחור בדיוק. למרות שיש מסך שחור אנחנו עדיין מנגנים אז אל תיבהלו חוץ מזה לשמוע איפה שאמרת שהרוב שומעים ספוטיפיי אפל פודקאסט גוגל פודקאסט סאונד קלאוד למי שממש מגזים באפליקציות של <laughs> של פודקאסטים וכאלה יפה. וזהו זהו להביא מה אנחנו מבקשים. שתשמרו על עצמכם, שתיגמר המלחמה, בעזרת השם, שהשבויים וכל החטופים יחזרו, בעזרת שכולם השם, שכולם יחלימו, יחלימו ויבריאו, וזהו כרגע, אני לא, שישתפו וישמעו, <אז> אתה יודע, זה בנוהל הרגיל, שישתפו, אבל... שיפרגנו, אבל... מי אנחנו בלעדיכם, ונגיד שוב, כמובן אנחנו מאחלים החלמה מהירה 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 לכל הנפגעים, השבה של כל החטופים, ואנחנו משתתפים בצער כל, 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 כל ה... נרצחים וכן אה, יהי זכרם ברוך והשם ייקום דמם שיהיה לנו שקט קצת באמת אנחנו שיהיה לנו שקט בעזרת השם לצערנו במדינה אנחנו יצא הרבה פעמים להגיד ונקווה לימים שקטים יותר ונקווה לימים שקטים עוד עוד יותר נגיד, איזה שוב, נגיד, נגיד את זה שוב ונגיד עוד פעם ישראל תנצח. עם ישראל חי ואנחנו העם הנבחר. זה, זה נכון, כן. אנחנו, אנחנו פה בשביל קצת... איך התחלת עם המילה? אסקפיזם. אסקפיזם. אז eskepizm. הנה, גם בסוף. אני חושב שפשוט, שאתה רושם את הפוסט, אסקפיזם. אני ארשום את המילה, המילה הראשונה בפוסט ארשום אסקפיזם, אין בעיה. מעולה. ולסגור כמו שאנחנו אוהבים תמיד לסגור. לביא, תודה רבה לך. כיף <gibberish> גדול כמו תמיד, המוח אוהב אותך מאוד, תודה רבה. היה כיף גדול. ונסגור כמו שאנחנו אוהבים. מה אנחנו? הורשים בשיא.